משרתי השירות האזרחי היקרים, איזו שנה עברה על כולנו. שנה בה מדינת ישראל ידעה רגעים קשים מאוד, אבל שנה בה אתם, בני החברה החרדית, ניצבתם בעוז ובגאון. התייצבתם בשירות האזרחי בכל מקום בו היו זקוקים לכם, ובמיוחד בכוחות ההצלה, בכוחות הרפואה, במד"א, בזק"א, באיחוד הצלה, בכל מקום בו עם ישראל היה זקוק לכם, עמדתם איתן ואמרתם הנני. השנה הבאה עלינו לטובה בעזרת השם, היא שנה בה שוב נידרש לכוחות העצומים שלכם, ליכולות המשמעותיות שלכם בגופי הביטחון, במשטרה, בשב"ס, בקב"א, בשב"כ ובמוסד, ובכל מקום בו עם ישראל ומדינת ישראל תזקק לכם. אני רוצה לברך את כולנו בברכת שנת שירות מועילה ומשמעותית. שנה הבאה נתרום לעם ישראל, נציל חיים, ובעזרת השם נראה ניצחונות גדולים על אויבינו. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה.